אוקיי, אנחנו חוזרים אליכם לשעה השנייה של מציאות. מצטרף אלינו דימה קרנצוב על הביצוע הטכני. היי דימה. אלי, מה קורה? תעשה רגע בדיקת מיקרופון שאתה המיקרופון שלך חי ונושם, או שאתה עדיין עסוק בהופעה של אושיק לוי. הלו? הלו? טוב, הוא לא איתנו, הוא בטלפון. אלי? יש לי חידה, אני רוצה לחוד לך חידה, אלי. שים אוזניות. רגע. או, אתה פה? תהיה רגוע. כן, הנה, שומעים אותי? כן, קבל חידה. מי שר? כן, מי שר? את השיר כבר זית בטח, לא? את האקורדים האלה? 25 או 6 ל-4. יפה. עלת טוב. זה 25 או 6 ל-4 או 25 או 26 ל-4? עזוב, מי שר? Searching for something to say. Flashing lights against the sky. Giving up, I close my eyes. Sitting cross-legged on the floor. 25 or 6 to 4. תן מספר טלפון. אתה רוצה לחייג לאולפן? 6944 כן. 698. אוקיי. או דף הפייסבוק שלנו, מציאות, עם אלי לפיד ונועם גילאור. מי שר?
טוב, נתחיל במאזינים שלנו, אבישי ונומי שהתקשרו ואמרו נחרצות, מדובר בלהקת שיקגו. רגע, המיקרופון שלך? שיקגו זה המקור. כן, זהו. פה זה לא המקור. הם צודקים אבל טועים בו זמנית, וזו לא השאלה, זו תשובה נכונה לא לשאלה ששאלנו. מי שרקן בביצוע הזה שעכשיו הושמע, וקיבלנו עוד תשובות. רונה אמרה לנו בוודאות שמדובר בנינת טייב. זה לא רחוק, אבל גם לא קרוב. זה מחמיא לנינת, מה שנקרא, כן? כן. ומי עוד אמר לנו? סיימן. סיימן, כן. סיימן אמר לא רונה, אלא רן. ענת עצמון. כן, ענת עצמון אמר לנו שימון, כן. לא, היא הנחתה את הערב של אושיק לוי, לא קשורה זה לא הקלטה שבנו עכשיו מצוות. לא. אוקיי, אז מי שר? תן עוד צ'אנס או... ניתן עוד צ'אנס, עוד שיר. אוקיי. עוד שיר. אוקיי. כבר נגיד לכם... שיר שאני מאוד אוהב אותו. לא להתקשר ולהגיד לנו רוד סטיוארט, אוקיי? רוד סטיוארט זה במקור, פייתון אי ג'קסון. בדיוק. מי שר כאן? בחדרי הצער, מה שנקרא. קיבלנו תשובות מאוד מעניינות. יוסי אלעזר אומר בוודאות, רותי נבון.
דרך אגב, אני רוצה להגיד לך שקודם כל היה מישהו שבפייסבוק צדק לגבי אושיק לוי. נכון, מי זה היה? נכון, הפייסבוק, מי ש... וגם איריס, כן. ידעה הראשונה שלחה לי אס-אמס, אז איריס, סחטן, איך זיהית את אושיק? גרוס, אבי גרוס. אמר... אבי גרוס, זהו. אני ידע. עכשיו בוא נחזור ל-Broken Dream. זהו, אז הנה Broken Dream, עוד מאזין שלנו אמר, זו טענה יפה ומעניינת, שזה דומה למיקי קאם. כן, יש את הצבע. אני מסכים איתך ברוך, באמת דומה, אבל זה לא. אם יהודה עדר היה ככה מנגן בגיטרה בלוז כזה, והיא הייתה ככה נכנסת לעניין, לדעתי זה היה נשמע די דומה. הנה, דרור לב כותב לנו בפייסבוק, שרי. מה זה? שרי. בחברה טובה הזמרת הזו, יש פה באמת... אז בוא, הנה, הם פה באולפן. אז באמת הם בחברה טובה. הגעתם באולפן, נכון? הגעתם. רגע, תפתח להם את ה... שלום מיטל. שלום. היי. שלום אלי. הלאה, מאוד קרבו למיקרופון, זהו, תצטרפפו. אז אלי שערבני ומיטל נראל. שלום לכם. מהג'מינג. כן, ג'מינג ג'ופלין, נכון? כן, ואלה שני שירים חריגים שלכם, שהם לא של ג'ניס, שאתם לפעמים מטבלים ככה הופעה שלמה, אתם עושים של ג'ניס ג'ופלין. כן, אנחנו אוהבים לעשות לפחות שיר אחד בכל הופעה שהוא לא של ג'ניס ג'ופלין. בדרך כלל זה פשוט שירים שאנחנו ממש אוהבים, אז פשוט אין מה לעשות. יפה. אז גם קלטתם לטעם שלנו. יפה. ואנחנו, בוא נשמע, נועם, איזה ג'ניס אחד. איזה אתם רוצים? שהם עושים? בובי מגי? או בובי מגי. דנון מי? נתחיל עם דנון מי נהדר. דווקא הייתי רוצה להתחיל עם בובי מגי, מכיוון שיש פה דוגמה לאיך אנחנו עושים, הייחוד שלנו שאנחנו יודעים לעשות גם אחד לאחד וגם לעשות איזשהו ג'ם. אז בבובי מגי... כן, לקראת הסוף, כן, בחצי השני לא של השיר. בדיוק בבוב, בשירים אחרים, אבל בבובי מגי יש כאן דוגמה יש לנו גיטריסט יובל, שהוא עושה את הנגיעות הנהדרות האלה בגיטרה של בובי מגי, ובהמשך אנחנו מצטרפים עם כלי נשיפה, יש כלי נשיפה שמצטרפים, וזה, מה שתשמעו עכשיו זה מתוך הופעה בתמונה, לדעתי אחד הביצועים הטובים שלנו של בובי מגי. אוקיי, זאת אומרת, אני רק אגיד שאתם בעצם שני גיטריסטים על הבמה, שמנגנים סולו, נכון? כן, יובל עושה את הנגיעות היפות בבובי ובעוד כמה... ואתה? אני יותר מאלתר, נותן סולואים, כן? יפה, וגם יש לכם כלי נשיפה, ותכף נדבר על זה, בסדר? אוקיי. בוא נשמע את בובי מגי. אז הנה, עכשיו עושים... ג'מינג ג'ופלין. השוואות עם ג'ניס ג'ופלין, דומה אבל שונה. Bastards land, Baton Rouge, waiting for a train, and I was feeling nearly as faded as my jeans. Bobby thumbed the diesel down,